קורה חברים? כאן הגענו לעוד סרטון של נינג'ה עם נוער. לעשות טבעות בהדרגה. אז אתם יכולים לשים לב לתנועות רגליים שלי. אז זה טבעות בהדרגה. עכשיו אנחנו עולים למעלה בדרגה ומורידים את ארבעת אחת. אז גם כאן אתם רואים שאני עושה את אותה תנועה. וזה טבעות בעקיפה של טבעות. עכשיו אני הולך ללמד אתכם קליעת 90 מעלות 10 שניות. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. וזה היה קליעת 90 מעלות. אז כן, חזרנו אליכם עם ספיישל מטורף של נחש את הנינג'ה. אוקיי, אז לנינג'ה הראשון שלנו יש לו שאגה, והוא זכה בנינג'ה ישראל 4 פעמים, ויש לו משקפיים. מקווה שצדקתם, כי הנינג'ה הראשון שלנו זה יובל שמלה. ולנינג'ה הבא שלנו, אז לנינג'ה יש חברה, הוא זכה פעמיים במדליית כסף, ובעונה החמישית הוא זכה במדליית זהב. אז לנינג'ה השני שלנו, יוגב מלכה. ולנינג'ה האחרון שלנו יש לו טלטלים, הוא בכנופיה, והוא זכה מקום שני בעונה החמישית. יואב, אתה לא רוצה להגיד לנו מי הנינג'ה? שניאור שמח! מי? שניאור שמח! שניאור מה? שניאור שמח! צדקתי במה שאמרתי? שניאור שמח? מה, שניאור צומח? שניאור שמח! שניאור שמח. נשמע שהוא שמח כל היום. כן חברים, זה היה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא.